ערב טוב, נמשיך לנתח בתים מהפואמה האותר ונמר של שוטה רוסטבלי אחרי שסיימנו מההרצאה בנושא משוואות דיפרנציאליות. כן, אנחנו נמצאים בפרק ל"ז, סיפור תריאל על אודות אורגו אריה ונמרה. בית מספר 908. אנחנו ננסה, נעבור על כל הפרק בעזרת השם, מ-906 עד 915 כולל. בית מספר 908, התרגום לעברית של הבית הזה כפי שנעשה על ידי. תריאל ממשיך לספר את הסיפור. עליתי על הגבעה, האריה והנמרה התחברו זה לזה. הם נראו לי כמו תמונה של אוהבים. השריפות שבערו בליבי קובו. הם הגיעו יחד והתחילו להילחם. ממורמרים הם נאבקו. האריה רודף, הנמרה בורחת. הפעם הם כבר לא זכו לשבחי. אני אחזור על התרגום כפי שנעשה על ידי. בית מספר 908, פרק ל"ז, סיפור תריאל על אודות אורגו אריה ונמרה. עליתי על הגבעה, האריה והנמרה התחברו זה לזה. הם נראו לי כמו תמונה של אוהבים. השריפות שבערו בליבי קובו. הם הגיעו יחד והתחילו להילחם. ממורמרים הם נאבקו. האריה רודף, הנמרה בורחת, הפעם הם כבר לא זכו לשבחי. לדעתי אפשר לסכם כל הבית בשורה אחת בלבד. תריאל אומר, בהתחלה הם נראו אוהבים, אבל אחר כך הם החלו, בהתחלה הם נראו אוהבים, אבל אחר כך הם החלו להילחם זה בזה. כן? אני חוזר שוב פעם. אפילו בלי להגיד תריאל אומר, כיוון שפעם בבית הקודם, עכשיו את בשבע, הוא התחיל לדבר, והשיח שלו ממשיך. וכל עוד שלא נכנס מישהו אחר לדיבור שלו, אז הוא ממשיך לדבר, ולכן אפשר לומר בשורה אחת, בהתחלה הם נראו אוהבים, אבל אחר כך הם החלו להילחם זה בזה. אז כיוון שאפשר לסכם את כל הבית בשורה אחת, והוא הקדיש לזה בית שלם, אז ברור שקצב העלילה פה הוא איטי. הוא אמור לחוז על שלוש עברות, והמבנה אמור להיות 5-3, 5-3. תרגום של הבית לאנגלית, 908. I came up the hill, the lion and panther came walking together. They were to me like a picture of lovers. My burning fires were quenched. They came together and began to fight. Embittered, they struggled. The lion pursues, the panther flees, they were not commanded by me. שוב פעם התרגום לאנגלית של הבית הזה, 908. I came up the hill, the lion and panther came walking together. They were to me like a picture of lovers. My burning fires were quenched. They came together and began to fight. Embittered, they struggled. The lion pursues, the panther flees, they were not commanded by me. למה אפשר לסכם את כל הבית בשורה אחת? בהתחלה הם נראו אוהבים, אבל אחר כך הם החלו להילחם זה בזה. כמו שאני יודע שזה בית שלם, הקצב הוא איטי. אז ניגש לשפת המקור, השפה הגיאורגית. Thank you.
מצוין, מה לא? זה מחדש בכלל השינוי Kedza Dardav Deg Lom Webni Movides Orgnit Rebunni. Sahed Vams Gavse Nijburta Tsetzlni Damestres. Tebulni Sahed Rams Gavse Nijnurta Tsetzli Dames Damevsnes Tebulni Sahed Rams Gavse Nijnurta Tsetzli Damevsen Sahed Rams Gavse Nijnurta Tsetzli Damevsnes Tebulni שייך ארנס, שייבנס, איבלזודס, גמצא רבולני. לומיס דאבס, רבחני, מיורביס. איכונס ארצ'מאט כבולני. לומיס דאבס, רבחני, לומיס דאבס, רבחני, מיורביס. לומיס דאבס, רבחני, מיורביס. Ipnes Archemat Kebulni Ketsa Dardavdeg Lom Webni Movides Ordnit Rebulni Sahed Rams Gavse Nijnurta Tsetzhni Damevsnes Debulni Sheikh Arnes da Sheibnes Ibrdodes Damza Rebulni Lomis Deus Repri Miurbis Ignes Archemat Kebulni נבדוק על כמה עבורות הוא חורז בכל שורה ושורה קצה גרדבדג לום רפני מובידס אורגנית רבולני יש פה אבולני, שלוש עברות. התנות זה A, U ו-E. שלוש עברות כמו, אבולני. Sahed Vamsgavse Nijnurta Tsetzhni Damevsnes Debulni Ebulni Ken Shupam Ebulni Ebulni Shalosh Avaot Sheikh Arnesda Sheibnes Ibzodes Gamza Rebulni לדעתי המילה הזאת עם חמש עברות
כן. אבולני, זה שלוש עברות. התנועות זה אה ואי. לא מיס דרס, ופי, מיורביס, איכונס על צ'מאט כבולני. עוד הפעם אבולני. אבולני, אבולני, אבולני ואבולני, חריזה על שלוש עברות, חזרה על שש אותיות של המילה האחרונה בסוף השורה, התנות זה אה, או ואי. כמו קצב העלילה הוא איטי, ניתן היה לסכם את כל הבית בשורה אחת. בהתחלה הם נראו אוהבים, אבל אחר כך הם החלו להילחם זה בזה, כיוון שהוא הקדיש לזה בית שלם. קצב הוא איטי, הוא אכן חרז על שלוש עברות, ועכשיו נראה גם מה המבנה של העברות בכל שורה ושורה. קצה גרדבדג, קצה גרדבדג, לום ופני מובידס רבול, קצה גרדבדג, לום ופני מובידס אורגנית רבולני. קצה שתיים, גרדבדג, עוד שלוש, הכל חמש. לום זה אחד, ופני עוד שניים, סך הכל שלוש, יש לנו עכשיו חמש שלוש. מו וי דס שלוש, אורגנית עוד שניים שלוש ועוד שניים חמש, רבולי שלוש, מושלם חמש שלוש חמש שלוש. סחת ומסקרסה מיג'מורתה צצחני דמבסנס דבולני. סא חד, שניים, ומס, קו, סא, עוד שלוש, שניים ועוד שלוש, חמש, מיג' נור, תא, שלוש. יש לנו עכשיו חמש, שלוש. התנחת על העברה השמינית התשיעית הפסיק. צצחני דמבסנס. צצחני, שתיים. דמבסנס, עוד שלוש, שלוש ושניים, חמש. דבולני, שלוש. חמש, שלוש, חמש, שלוש, מושלם. שייב ארנס דה שייבנס איבזודס גמצא רבולני. שאי ארנס זה ארבע, דה עוד אחד, סך הכל חמש. שייבנס זה שלוש, אז יש לנו עוד עכשיו חמש שלוש. נתנחת בין הבא השמינית התשיעית הפסיק. איב צו דס זה שלוש, גם צער עוד שניים, שלוש ועוד שניים חמש. אה בול ני. אה בול ני זה שלוש, אז יש לנו פה חמש שלוש חמש שלוש. לא מושלם, אבל בוודאי זה יותר טוב מארבע ארבע ארבע וארבע. לא מי. סדרס, ופי, מיורביס, איכנס ארצ'ם גן כבולני. לא מי שניים. שנייה, טעיתי. טעיתי, סליחה. לא מי זה שניים, סדרס זה עוד אחד, סך הכל שלוש. ופי, שלוש ועוד שניים, כן, ובכי זה שניים, שלוש ועוד שניים חמש. מי אור ביס זה שלוש, יש לנו עד עכשיו חמש שלוש. התנחת בנעלה השמינית התשיעית זה הפסיק. איר נס שתיים, אר עוד אחד, סך הכל שלוש. שם גן זה עוד שניים, שלוש ועוד שניים חמש. כבולני מושלם חמש שלוש חמש שלוש. כן, מבנה של העברות בכל שורה בשורה זה חמש שלוש חמש שלוש, חריזה על שלוש עברות. אבולני, אבולני, אבולני ואבולני, התנועות זה אה או ואי. כן, קצב העלילה הוא איטי, כי ניתן לסכם את כל הבית בשורה אחת. בהתחלה הם נראו אוהבים, אבל אחר כך הם החלו להילחם זה בזה, כיוון ש
אתה מסכם את כל הבית בשורה אחת, כאמור הקצב הוא בכלל טיטי, בגלל שהוא קדיש לזה בית שלם, וכן הוא חרז על שלוש עברות, והמבנה של כל שורה ושורה בבית הזה, הכן 5-3-5-3. נסכם מה שעשינו עוד עכשיו. רק לאחרונה עברנו סך הכל 74 בתים, מתוכם 41 בקצב איטי, 30 בקצב מהיר, 3 יוצאים מהכלל. כן, אז עכשיו אני מעדיף עכשיו לעשות את הסטטיסטיקה של היוצאים מהכלל על הסך הכל. כן, סך הכל כמות הבתים שעברנו עליהם עד עכשיו, מאז שהתחלנו לתעד, זה 264 בתים, מתוכם רק 13 יוצאים מן הכלל, ולכן האחוז הכללי הוא 4.9%, פחות מ5% יוצאים מן הכלל, זה ממש יוצא מן הכלל. כן, להגיע ל5% יוצאים, ל4.9% יוצאים מן הכלל. כן, ואנחנו נצא להפסקה ונמשיך מיד. תודה רבה ושלום.